טמפרטורה מדויקת זו המטרה שלנו. ביקור במפעל תדירן בציפורית. מפעל חדש לייצור פרופילי אלומיניום. במפעל מצאנו מכבש מתקדם וציוד היקפי למכבש מתוצרת חברת קאוטק ספרד. בביקור הדגמנו ללקוח מדידת טמפרטורה של פרופילי אלומיניום ביציאה מן המכבש באמצעות הפירומטר החדש שלנו בעל סיב אופטי המאפשר גישה קרובה ונוחה לפרופיל. עם אותו מכשיר הדגמנו לאחר מכן מדידת טמפרטורה של בול אלומיניום לפני טעינתו למכבש. המדידות היו טובות, והלקוח התרשם מאוד מהתוצאות. אנחנו התרשמנו מאיכות הציוד של חברת קאוטק ומצוות העובדים במפעל. Accurate Sensors Technologies